Mikal, voi? Te voy a contar una historia. Ay, ya la cana, ven mi mape, me curé, ay, gana, ya la dimsula. ורפשים חזקים אבל אותה לא אכפת לטילים, טילים, טילים אבל אותה לא אכפת לטילים, טילים, טילים כל תנועה הייתה מחושבת אבל תמיד הייתה על צפייה היא הייתה לבדה ויושבת בדרך כלל תמיד היה שם משהו ששמר עליה משהו ששמר על הסביבה משהו ששמר עליה משהו ששמר על הסביבה עליה על הסביבה עליה על הסביבה אני שומר עליך מכל מה שיכול לקרות לה תמיד יהיה כאן אפילו שאינך במוח אני שומר על בית ועל הילדה אני שומר כל הזמן במשפחה שומר עליך מכל מה שיכול לקרות לך תמיד יהיה כאן אפילו שאינך במוח אני שומר על בית ועל הילדה אני שומר כל הזמן במשפחה היא חיפשה בכל מקום הילדה הסקרנית הייתה שוברת את כל הקישוטים היו כדורים בכל מקום והיא פשוט מנתה שהייתה סורקת לחלום 10 ביוני 1967 הסתיימה מלחמת ששת הימים מלחמה שהייתה נזק צבאי 100 מיליונים ברור במשך 6 ימים הצליח צה"ל להשמיד 50 כיכרים מצבאות מצרים ויהודים וסורים היה זה הישג מזהיר שייצב במידה רבה את תוכנית העוצמה הצבאית הישראלית שר הביטחון משה דיין והרמטכ"ל ¿Te gustó, Mijal? ¡Qué bueno!